זה נראה מקצועי, כאילו עשינו קלאפ. כן. אביב! אהלן. אהלן. אנחנו באמצע שנת, כבר כמעט אמצע שנת 2022, ולמרות שאם יש דבר שאני הכי שונא זה סרטון שמועות על אפל, כי הכל שמועות, הכל ותמיד מופתעים ברוב נכון, המקרים. נכון. למרות ש... אוקיי. החלטנו כן לרכז טיפה מה הולך לקרות בשנת, עד סוף השנה, יש עוד חצי שנה של 2022, עם אפל, מה אנחנו אמורים לקבל. יש המון, אנחנו כבר, אני מסייג, יש המון הזיות וכל מיני פנטזיות של... חללית שהם מוציאים. כן, עושים לך אספרסו מלמטה באייפון 17. אז בואו, לא ניכנס לשם, ניכנס לדברים שרוב הסיכויים הם ודאים. כמו בספטמבר הולך להיות אייפון חדש. ומתי אפל משיקה בספטמבר? הפתעה. אז בואו נתחיל, מה אפל מתכננת לנו השנה? אוקיי, אז נתחיל לפני ספטמבר, כנס המפתחים של אפל. בית תציג את המערכות הפעלה החדשות שלה, iOS 16, macOS החדשה, iPadOS, WatchOS 9, בעצם זה עניין תוכנתי, הרבה OS, כל מה שצופה העתיד מבחינת התוכנה, וזה פחות סקסי ומעניין את רוב האנשים, וחבל שכך. למה? מערכת הפעלה? אנשים זה לא מעניין אותם. אוקיי. בסדר? את רובם זה לא מעניין לצערי. באירועים האלה, WWDC, יש איזה משהו... הם מתחרים במרוול, DC? יש איזה משהו... חומרתי? חומרתי? לא רק תוכנה? לא, נכון, רק תוכנה. ב-90% שלא יש שום דבר שהוא חומרה. אז סגרנו גם את זה. הלאה, מה עוד? ואז יש לנו עוד חודש ספטמבר הגדול. בעצם לפני החגים, אפל תשיק את סדרת האייפונים החדשים שלה, אייפון 14, שלצערי השנה השמועה אומרת שלא יהיה יותר 14 מיני, אז מה כן יהיה? יהיו ארבעה דגמים. אה, לא שלושה? לא, כנראה יהיו ארבעה דגמים. אוקיי. יהיה אייפון 14 ואייפון 14 פרו, ששניהם חולקים את אותו גודל המסך 16.1 אינץ'. שזה כמו היום האייפון הרגיל, מה שנקרא. נכון. כן. ויהיו עוד שני דגמים של אייפון 14 מקס ואייפון 14 פרו מקס, שהם יהיו גודל מסך 6.7 אינץ'. שזה כמו היום הפרו מקס. נכון, רק שיתווסף עוד דגם, שהוא בעצם עם מסך מאוד מאוד גדול, אבל הוא לא דגם הפרו, בלי שלוש מצלמות וכן הלאה. אוקיי. אנחנו לא ניכנס מהשמועות שיהיה במכשירים. לא, אמרנו, אני לא אוהב את זה, כאילו... כן, אבל בגדול זה משיע. אבל זה, כי כבר זה כנראה, רוב הסיכויים שזה נכון, כי היו מלא הוכחות בדרך ש... נכון, כל מיני הדלפות. כיסויים וזה, שזה כנראה נכון. אז זה מבחינת ארבעת האייפונים. ואנחנו נראה שעון חדש, WatchOS סדרה 8, סיריס 8, למה אמרתי WatchOS? Watch, Apple Watch Series 8. רגע, תגיד, הוא הולך לשנות את הצורה כמו שחשבנו בשעון הקודם? כאילו פלט, כאילו לעשות אותו שטוח בצדדים וזה? שכבר חושב... אמרנו, השעון הקודם יצא ככה. אני לא חושב. ישמרו על אותו עיצוב? אני חושב ש... קודם כל, אני באמת מאוד מאוד אוהב את העיצוב הזה, באמת. אתה אוהב, זה בסדר, אבל הוא יפה מאוד. לא שואלים אותך. כן, אבל אני לא חושב שאפל תשנה את הצורה שלו. אז מאיפה כל ההדלפות? היו הדלפות ממש מדויקות עם חיתוכים, וזה לא קרה. אתה יכול בבית שלך לשבת על תוכנת מחשב ולעשות את זה, זה לא הגיע מאפל, בסדר? אבל יבוא שעון חדש, אבל יש לו איזה משהו חיישן חדש, מדברים? אז לקרוס סוכר בדם השנה גם לא יקרה. אה, לא? כנראה אומרים שיהיה חיישן שידע למדוד את חום, את החום של הגוף שלנו. בטמפרטורה. בטמפרטורה, אבל זאת צריך גם מתחום וכאלה. אוקיי. ויכול להיות שיהיה עוד איזה חיישן או פיצ'ר כזה או אחר שאפל תציג, אבל יש לנו את זה. אז יש לנו אייפונים? יש לנו שעון. סבירות גבוהה. שלישי בתור. סבירות גבוהה, שנראה אוזניות חדשות. AirPods Pro 2. אוקיי. רגע, פרו למי שמבולבל, למרות שיש פה אנשים לא מבולבלים, זה האוזניות הקטנות יותר. עם הסיליקון, עם הביטול רעשים, האיניר, עם ה... זאת אומרת, יוציאו דור חדש. יוציאו דור חדש, מה יהיה שונה בהם, אני לא יודע. כי זה הכל שמועות, ואני לא אוהב סתם חבר. אני אגיד לך מה רשום, רשום פה שתיים. לא, לא יהיה שתיים, שתיים לא יהיה רשום. לא יהיה רשום סתם, לא יהיה. לא. טוב, מה לגבי המשקפיים, הקסדה, ה-AI, לא, לא אמרנו שאנחנו מדברים אבל על... אני חייב, כי זה משהו שכולם מדברים עליו, על המציאות מדומה, מציאות רבודה, יהיה משהו להערכתך? אפל תשיק השנה משקפי ראייה, מי שיש לו רק ראייה של 4-6, 6-6 לא תופס, ומי שעם צילינדר גם לא תופס. סתם, אנחנו מדברים על שנת 22. מה שאתה אומר, נכון, אין אשן בלי אש,
וכנראה שאפל תשיק משקפיים חכמים וחדשים ומציאות מדומה ורבודה וכסדה. לא לבלבל, לא משקפיים כאילו, משקפיים כאילו לראייה, אלא המציאות רבודה. אמרתי, משקפיים חכמים וכסדה, אבל זה רק בשנת 2023, לא לפני. לא השנה יהיה. לא, אז זה לא רלוונטי. אז אני לא רוצה לדבר על זה גם. אוקיי. תראה, אני יכול כן לומר שיש סיכוי יותר מסביר שחוץ מהשעון וחוץ מהאוזניות וחוץ מהאייפונים, אולי אפל תציג עוד משהו. לא חושב מוצר חדש לחלוטין, אבל סתם... One more thing, כאילו... סתם אני זורק לך אומפוד חדש. הרי אפל הפסיקה את האומפוד הגדול למכור לפני איזה שנתיים כמעט, ויש את המיני. אולי אומפוד, סתם אני זורק, יכול להיות מצב כזה. או איזה מוצר טעינה כזה משולש שמתאים שלושה דברים. יכול להיות. אוקיי. מה לגבי שנת 2022? מה עם המחשבים? המעבד החדש, M2, איפה זה עומד? האם נזכה השנה לראות מוצר עם M2? אני חושב שכן, אני חושב שנראה לכיוון נובמבר. מה, לפטופים קבוע? קודם כל נדבר על M2, שזה מעבד שיחליף את הסדרה של ה-M1. באיזה מחשבים נראה את זה? אולי במקבוק אייר חדש? אני לא יודע אם ישנו את הצורה או לא, אבל זה כנראה יהיה במקבוק אייר חדש. אולי יצא מחשב שיקרא שוב פעם רק מקבוק, בלי פרו ובלי אייר. יהיה מחשב שנקרא מקבוק ובו יהיה את ה-M2. אבל אתה מעריך שבטוח, רוב הסיכויים שיבוא בשנת 2022, מחשב חדש עם המעבד החדש M2. סיכוי גבוה שאנחנו נראה את ה-M2 על איזה מחשב חדש כזה או אחר. וזהו בגדול, אתה יודע, יש עוד כל מיני דברים שמדברים, אמרנו חלליות, נוחת, עם מצנח, אמברקס חדש לרכב. רק בשביל זה, זה אפשר לעשות סרטון של 4 ימים רצוף ולדבר על השמועות של אפל, אבל דיברנו בעיקר על הדברים ש... אתה יודע שגם אפל אמורה להשיק צמיד חדש, סתם צמיד, או שרשרת חדשה גם יהיה. אחרי המטלית כבר אני לא אתפלא על כלום, בוא. נכון, תכל'ס. אז זה מה שאמרו לי. ניסינו לעשות טיפה סדר מה הולך לקרות ב-2022 עם אפל. ספרו לנו פה בתגובות אם אתם חושבים או מה הייתם רוצים לראות השנה מאפל. נשמח לה... וואו, התגובות התפוצצו עכשיו. אני רוצה אייפון שמוציא אספרסו. לא, אני לא חושב שהתפוצצו, אנשים כבר יותר... בכל מקרה, נשמח לשמוע. בכלל, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, תעשו לנו לייק לסרטון הזה אם אהבתם, גם אם לא אהבתם. תירשמו לערוץ, אנחנו נשמח, זה עוזר לנו, עוזר לכם. אביר סביון עם... וואי. באינסטגרם. אני הייתי יום מאתר ג'ירפה, גם אביב מאתר ג'ירפה, עד לסקירה הבאה, תהנו.